עובדים סוציאליים יקרים ואהובים, אנחנו נמצאים במצב קשה, במצב מאוד מורכב, אבל לא רק שהוא קשה, כי מלחמה זה דבר קשה. יש יותר מדי דברים שעוברים היום על נפש האדם, הרוגים, פצועים, שבויים, נהדרים, וחוסר ביטחון, ומלחמה, ומה יהיה בהמשך. אחד הדברים זה כמובן הלחימה, שהצבא נלחם. דבר שני זה כמובן התפילה. הדבר שלישי זה החוסן הנפשי. החוסן הנפשי של עם ישראל זה אחד הדברים הכי חזקים. האויבים שלנו מנסים לפגוע, לבטל את כל החיים שלנו באכזריות נוראית. כאן נכנס התפקיד שלכם, אתם עושים עבודת קודש. אני יודע כמה עובדים סוציאליים ממש הסתכנו וסיכנו את חייהם ושילמו בחייהם, ולהיות בשטח ולדבר ולחזק. זו עבודה קשה, שוחקת, לא פשוטה, לשמוע את כל הסיפורים ולנסות לחזק ולנסות להישאר איתן. אנחנו מאוד מאוד מעריכים את העבודה שלכם. העבודה שלכם חשובה, משמעותית. קשה לדמיין מה היינו עושים במדינת ישראל בלי העבודה שלכם. בעזרת השם, שתמשיכו לעשות את העבודה שלכם בצורה טובה ויעילה. שתחזקו את עם ישראל, שתחזקו אנשים רבים שלא יגיעו לפוסט-טראומה ולדברים אחרים, אלא יהיו בעזרת השם בשלווה, בכוח, בשמחה. ובעזרת השם שלכם יהיה טוב. שתהיה לכם שמחת לב ושמחת חיים. שתצליחו להמשיך לבנות את החיים שלכם בצורה נעימה, טובה, שמחה. שעם ישראל יהיה באחדות, באהבה, בביטחון ובשמחה בעזרת השם. שתהא ברכת השם עליכם.